ברשות מוריי ורבותיי, ברשות כבוד רב הקהילה, רב בית הכנסת, בהמשך בעזרת השם זה יהיה על שם סופו רב המוסדות. בעזרת השם. על שם סופו, לא רק בן סורר ומורה, נקרא על שם בן סופו להבדיל, הרי מידה טובה מרובה ממידת פורענות פי 500. אז אם בן סורר ומורה נקרא על שם סופו קל וחומר, המקום הגדול והקדוש הזה. אני שמעתי כמה סיפורים על סידנה בבא סאלי, ממש מכלי ראשון. מה זה מכלי ראשון? מפי אחד העוזרים הלא מוכרים שלו. כולם הכירו את חכם אלפסי ואת שאר העוזרים שהיו שם בבית, אבל מפי אחד הוא גר בארנוף, יהודי יקר, תלמיד חכם, הרב אברהם טרב. הוא היה באותו זמן לומד בישיבת הנגב, ויום אחד שלחו מבית של הבבא סאלי, אם יש איזה בחור שיכול לבוא לישון עם הרב בלילה, אם הרב צריך איזה עזרה או משהו, זה היה עוד לפני שאלפסי הגיע, חכם אלפסי הגיע. ואמרו, כן, יש מישהו, אז אמרו, מישהו בחור ספרדי, שיודע מי זה סידנה בבא סאלי, מכיר אתה יותר, ושלחו אותו. הוא היה התפקיד שלו, לפעמים בבא סאלי היה כואב לו הגוף, מרוב העצומות, מרוב הסיגופים, מרוב התעניות, הוא היה עושה מסאז' לבבא סאלי, כדי לבוא להמריץ לו את הדם בגוף. ממש, כמה היה בו? קוסטה דחיה, כמה היה בו? בקושי מרוב העצומות והסיגופים. והוא היה אומר, והייתי עושה לבבא סאלי, אומר, והכל הגוף עצמות, עור ועצמות. אומר, והייתי כל הזמן עושה לו. אז פעם שישבנו איתו, אמרתי לו, תספר סיפורים מבבא סאלי, מה שאתה הכרת, מה שאתה ראית. אז יש לו סיפורים ועד אין חקר ועד אין סוף. הוא אמר פעם אז, שבבא סאלי הגיע לנתיבות, היה שמה בית גדול, אבל הוא היה מחולק להרבה חדרים. וזה בית שבנו אותו פעם, בשיטות של פעם, מה זה היה בית יצוק? הגיע שם איזה פועל, מנסה לבוא ולשבור את הקיר, לא מצליח, לא מצליח, מביא פטישים, מביא זה, לא ברעש השם, לא באש השם, לא מצליח לבוא ו... מסכן, חצי יום, אולי רק תטיח, יצליח הכנף. עכשיו הבבא סאלי רצה שיהיה לו איפה שהוא מקבל את האורחים, כל פעם שהיה מגיע אליו היה עושה סעודות והיה מקבל את כולם, עשרות אורחים. איך נקבל אותם במקום כזה קטן? צריך לשבור את זה. חצי יום הוא עבד, הבבא סאלי ישב בחדר שלו ולומד. לא חלה ולא מרגיש, לא מרגיש את כל הרעש ואת כל הדפיקות ואת כל הדברים. אחרי חצי יום הוא היה צריך לצאת מהחדר, הוא יצא. הוא שואל, למה הקירות כאן? מה? איך יכול להיות? מה, חצי יום לוקח לפרק? אמרו לו, הרב, זה לא קיר פשוט, זה קיר, מה זה? זה כארזים, אי אפשר לבוא. אמר להם, מה למה אי אפשר? בוא, אומר, הוא לקח את המקל שלו, אומר, זה אני ראיתי. נתן מכה אחת בקצה הימני, מכה אחת בקצה השמאלי, אמר לו, עכשיו בוא, תן מכה אחת. אומר, מכה אחת, נפל כל הקיר. בסדר, זה, אפשר ללמוד מזה הרבה, ואפשר להגיד, טוב, בסדר, עוד מה הגדולה, אבל באמת, כל הסיפורים הנפלאות של בבא סאלי המיוחדים, הרבה אנשים אומרים, בבא סאלי היה בבא, אבל לפני שהוא היה בבא סאלי, הוא היה במרוקו, היה ראב"ד. יש תשובות בפסקים שלו בהלכה. אני ראיתי כמה צילומים מכתב יד, הבן שלו בבא ברוך, שאלו אותו, איפה כל הספרים של בבא סאלי? אתה מספר עליו כזה גדול, לפחות ישיר אחריו מהספרים. הוא אמר, היה הרבה כתבי יד שנגנבו. והבבא סאלי אמר לו, אני יודע מי גנב אותם, אני לא רוצה לגלות שלא יתבייש. שמה? לא, לא פה בארץ. כן, כן. אומר, אני לא רוצה, זאת אומרת, אדם שכותב תשובות בהלכה, כמו רבי שלום יודע, כמה מוציאים את הנשמה עד שאתה כותב משהו. במיוחד אם זה בעניינים עמוקים. מגיע מישהו, גונב את הדבר הזה. זה נורא והיום. היה הסיפור על רבי חי טייב. כן, רבי יצחק חי טייב בתוניס. כן, בתוניס. שהוא היה כמעט קרוב לעשר שנים היה בחדר סגור, כתב המון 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 חידושים. ויום אחד אמא שלו דיברה עם אחת השכנות שהבן שלה כזה יושב, מסתגר. אחת השכנות הזאת הייתה קלה דעת. אמרה לה, מה, הוא השתגע, מה, בסוף ככה, מה תעשי? תגרמי לו לצאת. תקחי את כל החידושי תורה שלו, תשרפי אותם. ככה הוא... ככה הוא... לא יישאר בחדר, לא יהיה לו סיבה בשביל מה. מסכנה, אמא שלו לקחה את כל השק, 10 שנים חידושי תורה. שרפה את הכל. הוא מסכן, בא... מה קרה? הוא אומר, לא עשיתי רע בשבילך שתצא קצת, אתה יותר מדי, וואי, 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 וואי. מה יעשה, אמא? מה יעשה? מאותו יום היה שותה הרבה ערק, כדי שמרוב הצער שהיה לו. יצחק לא מת. כן, רבי יצחק חי טייב לא מת. למה קוראים לו לא מת? כשהוא נפטר,
הקברן כתב על על המצבה, רבי חי טייב מת, נקבל שיתוק, לא יכול לזוז. הלכו ואמרו שם לחכם, אמרו לו תוסיף ליד התיבת מת, לא, לא מת. בישיבה בנתניה, זה או אחיו או דודו, זה רבי יצחק. ויש ישיבה בנתניה שם בשכונת סגולה, שהשם של הישיבה רבי יצחק חי טייב לא מת, זה השם של הישיבה, שם ארוך. אז הגדולה הזאת של בבא סאלי, היה לו ביד ברגע אחד, לגלות לו, אדוני, לכו תביאו ממנו את הכתבים. כבר היה כמה חסידים שהיו יודעים להוציא את זה ממנו, או נקבים, נקבים, חלולים, חלולים, לפני גלוי וידוע, לפני כיסא כבודיך. תביא את זה מהר, לפני ש... או ש... אז הוא אמר, אני לא רוצה לבייש אותו. לא רוצה לבייש, אבל גנב לך. גנב לך לא 100 שקל, לא 100 אלף דולר. גנב לך את החיים, את הנשמת חיים, את התורה. אמר לו. ובאמת, הבבא סאלי, העידו המקורבים שלו, שכשהיו מגיעים אליו אנשים עם צרות, הבבא סאלי היה עוצם את העיניים, ובוכה, והיו שומעים אותו, אומר, ריבונו של עולם, תחתוך לי את שתי הידיים שלי, העיקר שיהיה לו רפואה שלמה. מי יכול להגיד כזה דבר? היום בן אדם מספר לך, יש לו חצון, אתה אומר, מקסימום, אני אתפלל עליך, אזכיר אותך ברפאנו, יזכיר אותך וזה וזה. הבבא סאלי אומר, אני מוכן, אומר, אני אקח את האיסורים עליי, אני אקח את הזה. מי יכול? שאלו פעם את חכם בן ציון, אמרו לו, איך הברכות שלך, כל מה שאתה מברך, קולע אל השערה לא יחתי. איך יכול להיות? אמר להם חכם בן ציון, יסוד מבהיל. אמר להם, אם אתם תאהבו את עם ישראל, כמו שאני אוהב את עם ישראל, גם הברכות שלכם יעבדו. מה זאת אומרת? אדם שהבן שלו, השם ירחם, חולה, או מישהו מהמשפחה, כמה שיותר קרוב, כמה הוא משתפך, כמה הוא בוכה, כמה... אבל אומרים לו, יש לך, אתה יודע, יש איזה מישהו בצרפת שהוא לא מרגיש טוב. כן, השם שלו מואיז, מואיז, מואיז בן... לא יודע מה זה קשור, בסדר, אז אתה אומר מואיז, שיהיה לו רפואה שלמה, ממשיך את הסדר יום שלך. רבא סאלי, אנשים שלא הכירו אותו, לא הכירו אותו, היה בוכה, היה אומר, אני מקבל על עצמי. גם הרן הרב עובדיה, אני שמעתי סיפור, הייתה איזה בחורה אחת, צדיקה, אבא שלה הוא ראש כולל ואב בדין בבני ברק, ואח שלה סיפר לי, הרבה שנים לא היה לה ילדים. אז יום אחד היא באה ונכנסה למרן הרב עובדיה עם בעלה, אמרה לו שהיא כבר נשואה 10 שנים, אין לה ילדים. הרב ישב על הכיסא שלו ככה, לא שמע, אמר לה, הרב, יש פה בחורה, צדיקה, צנועה, 10 שנים אין לה ילדים. אמר, פתאום הרב עובדיה התחיל לבכות, תמרורים, בוכה, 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 איך יכול להיות שאין לך ילדים, שאין לה ילדים חשוב כמת, יהיה לך ילדים, דפק על השולחן, יהיה לך ילדים, באותה שנה נפקדה. שתהיה את המעשה, סיפרתי את זה כבר, תחילה. זה לא עובד. שתהיה הייתה מעשה, הייתה עם מרחמי, סיפרתי, היה לה ממש, הייתה עשתה במכון שמראה דברים מסוכנים, מצאו ממש גוש. וזימנו אחרי שבוע שנבוא לעשות בדיקה נוספת. ואמרו, זה ממש מסוכן, כאילו, לפי מה שאנחנו רואים זה, נעשה לו בדיקה. אז יום לפני, מרחמי הלך עם אשתי, ואשתי אומרת, הוא פשוט בכה, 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 כמה דקות. ואחרי שהוא שם יד מעליה ובוכה, אשתי אומרת, אני מתפחת, כאילו, אחרי 5 דקות הוא שואל את חמי, היא נשואה או רווקה? הוא לא שם לב בכלל לך. הוא אומר, אבל הוא בוכה 5 דקות, הוא ממש בכה. ויום למחרת הלכנו, אני אמין לכם, הרופא בודק, הוא אומר, כנראה המכשיר הזה הוא לא טוב. הוא לא טוב, אז הוא הביא מכשיר אחר, הוא אומר, אני לא מוצא, מה זה? אז הוא אמר, תביא לי את התמונות. אז הוא שם את התמונות. לא יכול להיות, לא מביא. קיצור, שילח אותנו, הוא ככה. קיצור, חבוד. זה בעצם הגדולה, שהם היו ממש מרגישים את אהבת ישראל בצורה מדהימה. בצורה שבלתי ניתנת לתיאור, וכמה גזרות, היה לפעמים הבבא סאלי כמה ימים בצום, בצער, והיו באים אליו ואומרים לו, סידנה בבא סאלי, תבוא תאכל משהו, תעשה, אומר לו, יש גזרות על עם ישראל. היום בן אדם יחלום חלום, יש גזרות על עם ישראל, מקסימום הוא יוותר על הסטייק, אתה יודע מה, אני אוכל פרגית במקום, שיהיה תחליף, זה חליפתי, זה כפרתי. אבל כמה צומות, כמה תעניות, כמה סיגופים, ואהבת ישראל שלו הייתה בצורה כל כך מיוחדת, כל מי שהיה מגיע אליו,
היה יוצא סבא. אין כזה דבר לבוא אותו דבר, הנכד שלו, שבבא אלעזר, בבא אלעזר, היה ככה אותו דבר. הוא אומר, אין כזה דבר, אין כזה דבר שיבוא וייצאו מפה רעב. היה פעם איזה יהודי אחד, שראה שאצל בבא סאלי אפשר לעשות קניות בחינם. למה? אתה מתחיל, אתה נכנס רעב ויוצא סבא. אז הוא אמר, יאללה, אני כבר אדאג לכל השכונה. כל מגע שהיו מביאים לשולחן, היה ככה לוקח, שם בצד. הכין לו איזה מצבור, ואז שהוא בא לצאת, קרא לו בבא סאלי, אמר לו, התורה אומרת, ואכלת ושבעת ובירכת. הוא אומר, מה זה ואכלת ושבעת? ברור, אם שבעת, אכלת. למה התורה אומרת ואכלת? אומר, ואכלת ראשי תיבות, ואל כלך לא תיתן. אבל מה? תיקח, בכבוד, תיקח, שם לו כהנה וכהנה. אבל מה ההבנה בזה? ההבנה בזה, אדם שהוא אוהב את עם ישראל, הוא אוהב אותם, יש הרבה פעמים בן אדם אוהב את עם ישראל רק ברוחניות. אתה אומר לו, תקשיב, יש פה בן אדם, צריך לעשות ביקור חולים, ניחום אבלים, צריך מישהו לבוא ולתרום לו. בסדר, אני אסתדר. או אחד אוהב את עם ישראל רק בגשמיות. אתה אומר לו, תקשיב, יש פה מישהו, צריך להוכיח אותם, צריך לבוא ולדבר על ליבם, צריך לבוא ולקרב אותם, להביא אותם לשיעורי תורה. עזוב, אני אקח מהשקט, תעזוב אותי. האדם שאוהב באמת את עם ישראל, מוסר את נפשו עליהם, ובאמת שפתחו במרוקו בית ספר אליאנס, מצרפת זה הגיע השכלה. בבא סאלי נלחם, אמר אסור לעזבו ולשים, וכולם פחדו מבבא סאלי. באותו זמן בבא סאלי הלך לכמה מקומות שיצא מהאזור שלו, הם ניצלו את הזמן הזה, הוא היה שבועיים, שבזמן הזה הכניסו כמה עשרות ילדים. שבבא סאלי הגיע, ובדיום הוא רואה בבניין מפואר, הכל ככה, כיתות, אמר, מה זה? אמר לזה של האליאנס. בבא סאלי יוציא כל קורא, אמר, מי שלא יוציא את בנו, באותה שנה יקבור את בנו. זהו. למחרת אף אחד לא היה שם. עכשיו רגע, זה הבבא סאלי הרחמן, כן, מה זאת אומרת? אדם שאוהב את השני, הוא אוהב את השני לא רק לתת לו איזה מנה, לתת לו לאכול משהו, קח 100 שקל, תקנה לך שלא תהיה רעב. להוציא אותו מגיהנום לגן עדן. אני מכיר צאצאים של אליאנס, שמיים לא שומרים תורה. שמיים? לא שומרים תורה. כן, כן, זה. חד משמעית. כן, זה. סבא שלי סיפר במרוקו יום אחד, הוא ישב... הסבא למד באליאנס, הנכדים לא שומרים תורה. סבא שלי סיפר במרוקו יום אחד, הוא ישב בבית הכנסת, הוא התחיל לקרוא קורבנות, הבסל הגיע בריצה, הוא היה רץ בבית הכנסת, כמו שכתוב שצריך לעשות, אפילו בשבת. והוא אומר, היה שתי יהודים שדיברו. אז הוא אמר להם, יהודים, אחרי כמה דקות המשיכו לדבר היהודי. פעם השלישית סבא שלי אומר, הוא אומר להם, מי שהמשיך לדבר אבא שלו יישרף. ככה בבא סאלי אמר, מי שימשיך לדבר אבא שלו יישרף. יהי רצון. אז זהו, זהו, לא דיברו. אז זה בעצם הגדולה של האהבה האמיתית. וכמובן אי אפשר לסיים בלי סיפור של נס. שמעתי השנה סיפור חדש על בבא סאלי, שכמה שאתה עוד מברר עליו, עוד אנשים אומרים לך. אז בזמנו לא היה את המדיה, היום כל שני וחמישי אתה שומע על עוד סיפורים וניסים ונפלאות. לא היה בזמנו. שמעתי, יש סיפורים רבים. סיפור אחד חדש שמעתי השנה, היה חייל אחרי מלחמת יום הכיפורים. הוא מסכן, הוא קיבל רסיס שקרה לו את כל האור פה ביד, חדר לו את כל הוורידים. הלך ישר לבית חולים, הרופא אמר לו, המצב שלך מסוכן מאוד, צריך לבוא ולחתוך ולתפור ולעשות, אבל אחרי זה היד תהיה משותקת. אתה לא תוכל. פגע לך בתפקוד, לא תוכל. טוב, עשה את הניתוח. אחרי הניתוח הוא היה שבור. למה פתאום היד לא מתפקדת? שבור ורצוץ. אמרו לו, תבוא אחד לבבא סאלי. זה אני שמעתי מבעל המעשה. הוא הראה את היד שלו. אז הוא תבוא לבבא סאלי. טוב, הגיע לבבא סאלי, הלך לבבא סאלי, אמר לו, הרב, תראה, הייתי חייל. סיכנתי את עצמי בשביל עם ישראל, מלחמת יום כיפור, תראה מה זה התוצאות של המלחמה. והרופא עשה לי ניתוח, אמר לי, זהו, יותר אין מה לעשות. בבא סאלי אמר לו, אל תדאג, יהיה טוב, יהיה בסדר, אני אומר לך, יהיה בסדר. אבל אתה רוצה לקדש עם שמיים? אמר לו, כן. אמר לו, לך לרופא, תגיד לו שעשה לך ניתוח חוזר. יחזיר את זה למה שהיה לפני שהוא ניתח אותך. אמר לו, הרב, זה כבר, זה מסוכן. אמר לו, תעשה קידוש עם שמיים. לך. הלך. הגיע לרופא,
אומר לו, אפשר להתחרט מהניתוח? אומר לו, מה זאת אומרת? אומר לו, תחזיר את זה למצב, נכון? לפני כן הגידים היו קרועים, הכל היה ככה. אומר לו, אתה נורמלי? מה, אתה משוגע? לעשות לך ניתוח, לחתוך לך את הגידים ומה שהיה לך לפני כן, אתה יודע מה היה לך? היד שלך הייתה מרוטשת, הכל... אומר לו, תעשה את זה. אומר לו, אתה משוגע, מה אתה עושה? עכשיו היד שלך לא מתפקדת, ככה לך תדע, עשה לך, יפחיד אותו. אומר לו, תקשיב, זה אחריותך, זה, אנחנו לא עושים... אומר לו, תעשה את זה. טוב, הלך, עשה את זה. חזר לבבא סאלי, ככה היד שלו בניתוח, בבבא סאלי הרים שתי ידיים. הוא אומר, אני מעיד שמיים וארץ. היד שלך תבוא ותפעל ותזכה להניח תפילין, בקרוב. הוא אומר לי, לא עברו ימים ספורים, היד שלו חזרה לתפקוד מלא, אמר לו, עכשיו לך לפרופסור, לך תראה לו מה זה. לך תראה לו מה זה הדבר הזה. עכשיו, מה זאת אומרת? הרבה פעמים בן אדם אומר, רגע, גם אני בירכתי מישהו רפואה שלמה, למה לא עובד לי? אני גם אמרתי למישהו, תהיה בריא, למה לא עובד? אז יש בזה כמה הסברים. והיה, חוץ מאהבת ישראל, והגדולת התורה של הבבא סאלי, כשהוא היה בא ומברך מישהו, כמו שאמרנו, זה היה מכל הלב, במסירות נפש עליונה. הרבה פעמים בן אדם אומר, בירכתי מישהו, נו, ואיפה הברכה? בקושי הגיע פה לתקרה. למה? כי לא באמת חשוב לך, לא באמת אכפת לך. אם באמת היה אכפת לך, היה חשוב לך, אדם היה מצטער על זה, אדם היה בוכה על זה, אדם היה מתפלל על זה, אדם היה מוריד דמעות, משהו. אבל בן אדם אומר, עזוב, אתה יודע מה? הכל יהיה בסדר. הכל יהיה, זה הגדולה המיוחדת שאנחנו צריכים לבוא וללכת בדרכיו, בדרכי קודשו, חוץ מהקדושה הנוראה שלו, של שמירת העיניים בצורה מבהילה, וידיעת התורה, האהבה שלו לעם ישראל. ואנחנו נסיים על נכדו, רבי אלעזר אבוחצר, סיפר לנו הרב גדעון בן משה, הוא היה הולך אליו הרבה, הבבא אלעזר, זכר צדיק לברכה, מאוד אוהב אותו, כל פעם שהוא מגיע, מלווה אותו החוצה, כמעט עד הפתח. והוא אומר לו, הרבה אנשים אומרים שכאילו, אתה יודע, בבא אז הוא כנראה לא לומד. אז אמר לו, הבבא אלעזר, אומר, אני למדתי עם כל הבנים, עם כל הבנים שלו. אומר, למדנו ש"ס ופוסקים, אומר, למדתי את ספר שמשמטתא של הישיבות, את הכל בעל פה. אומר, כל הש"ס עם ההרשה, רבי אלעזר אבוחצירא ידע בעל פה. אומר, כל הש"ס עם ההרשה. ושולחן ערוך, ופוסקים, וידיעות, אומר, היה מבהיל, היה מבהיל, רק מה? ואנשים מה מכירים אותו? ישועות, תמרים ואגוזים. אבל זה לא זה, זה לא זה. כל הדברים הללו מגיע מעמל התורה של שנים, משקידה בתורה, אין דרך קיצורים בעבודת השם. ומי שבאמת בא ותורח בעבודת השם, איזה ישועות הוא מצליח להביא לעולם. לא רק לו, אלא לו ולמשפחה, ואפשר עוד הרבה הרבה להאריך, ועוד הרבה הרבה לספר, אבל כולנו צריכים לדעת, הנחת רוח של הצדיק זה ללכת בדרכיו. לבוא וללכת בדרכיו, לבוא ולשמור את ההנהגות, אם זה להתחזק בתורה, אם זה להתחזק בקדושה, אם זה להתחזק בנאהבה של איש לרעהו, אם זה להתחזק בלי החשבונות. ונסיים עוד סיפור אחד, חייב סיפור אחד. היה פעם, תבינו מה זה עין טובה. רבי שלמה זלמן נוירבך, הגיעו אליו פעם אחת מאיזו שכונה של חרדים. ואמרו לו, הרב, יש לנו משהו מאוד מסוכן בשכונה. מה קרה? אומר, כסדר, כל תינוק שנולד נפטר. כסדר. אין אפילו, ממש, תינוק אחר תינוק, או תינוק, או תינוק, כבר עשרות מקרים. אז אתה יודע, שקרה אחד, אומרים, טוב, זה היה הפלה. זה היה, אתה יודע מה, זה היה פג. אתה יודע מה, אבל כשאתה רואה כסדר, אחד אחרי השני, הרב, מה נתחזק? אולי נפסיק לספר לשון הרע, כל עם נשתוק, אולי נעשה תענית דיבור 40 יום, אולי נשב כולנו נלמד תורה מהבוקר עד הערב איזה חודש כדי לבטל מעלינו את הגזרה, אולי זה, אולי יצאו לו. שם הזמן אורבך אמר להם, אתם יודעים מה? דבר פשוט, שכל אחד ילך לחתום אישורי בנייה לשכן שלו. הוא לא הרב, מה בין תכלת לקל הדעילן? מה עניין שמיטה להר סיני? מה זה קשור? אמר להם, כשיש למישהו עין צרה, הוא מביא קטרוג על עצמו ראשון. מה אכפת לך שהשני יבנה? לא, הוא מסתיר לי את קרני השמש שחודרות מצפון מערב. כן, אבל השני מסכן. יש לו בית, יש לו 8 ילדים, 10 ילדים, רוצה להוסיף חדר. למה אתה לא חותם? לא, הוא חוזן לי בדיוק את האוויר, את הזה. אז הקדוש ברוך הוא אומר, אתה כזה צר עין? גם אני איתך צר עין. למה ייקח משכבך מתחתיך? זה הגמרא אומרת על אבון נדרים. אבל באבון של האדם, בניו ובנותיו, חס ושלום מתים. הוא אמר, זה הנקודה. לכו תחתמו לכולם אישורי בנייה. ישר, באותו זמן שכולם הלכו וחתמו, פסקה המגיפה. זה כמה אדם צריך לדעת. בדברים העניינים הללו, שאדם יהיה אוהב את עם ישראל, שאדם יהיה ממזכי הרבים, וברוך השם, המקום הנפלא הזה, ברוך השם, פה יש הכל. יש תורה, יש קדושה,
יש זיכוי הרבים, ישבת אחים גם יחד, אז מצווה לפרסם את המקום הזה, לפרסם את השיעורים של כבוד הרב שרביט. יש פה שיעורים בכל הנושאים, אם זה ברמב״ם, בשולחן ערוך, במוסר, באגדה, כל מה שאדם רוצה, יש פה, רק תבוא תוכל. השולחן ערוך, כל הרוצה לבוא, יבוא ואיתו. לזכותו של הצדיק וכל הצדיקים תגן עלינו ועל בני ביתנו, שנזכה ללכת בדרכם, לקדש שם שמיים, אמן כן יהי רצון. אהובי אחיי ואחיותיי היקרים, השיחה השבועית, הספר החדש של גון בעזרת השם, מוציא מהשיחות של הרב אפרים כחלון, מלוקט, מנוקד, מבואר, עם סיפורים יפים, ואנחנו גם הפעם בהפצה ראשונית, 5,000 עותקים, מי שרוצה, להזמנות, לפנות אלינו ברשתות השונות ובמקומות השונים. הרבנים, הרב ירון ראובן, הרב אפרים כחלון, ראשי ארגון בעזרת השם, שהלכו בפיוניון, שעלו מעלה מעלה, יהיה להם ברכה והצלחה. הקדוש ברוך הוא ימלא משאלות ליבם לטובה ולברכה, שבכל אשר יפנו ישכילו ויצליחו, יזכו לעשות כאלה וכאלה, הודיעו תורה לאדירה, אמן ואמן. בעזרת השם רשת בכל הארץ. הוא היהודי הזה, הוא היה מיליונר, סגר את כל הביזנס, אמר אני משקיע פה בעולמה של תורה. איפה הוא גר? בפלורידה. פלורידה, איפה זה פלורידה? אמריקה. במיאמי. כן, ליד. אנחנו שם עכשיו הולכים להקים קהילה ספרדית. חזק אותו בשמי. קהילה ספרדית גדולה. תעבירו מה שבירכתי אותו. כן, קהילה ספרדית גדולה.